בבית החולים, ובהזדמנות הזאת גם לברך את מר אריה ביטן שבתפקידו כמנהל הסיעוד של בית החולים זיו, ולמעשה אתה הנציג של בית החולים זיו של ההנהלה, ברוך הבא. נוסיף לזה את מכללת צפת, שגם כל המכללה בצפת היום היא בתחום הפער הרפואי ונמצאת בהרחבה חסרת תקדים. מי שיעבור ויראה את אולמי פלטין, עד בית בוסל, הכל משופץ, הכל חדש, יש שם מרכז הדמיה הרפואי בין הגדולים ביותר במדינת ישראל, כך שאין ספק שלצפת יש מה להגיד בתחום הרפואה ובתחום העשייה. וכשחנכו את הפקולטה לרפואה, אני גם אמרתי שהם לא המציאו שום דבר, כי אנחנו מצאנו קבר בין 600 שנה במרחק של 10 מטר מקבר הארי, ועל הקבר הזה היה כתוב רבי יהושע נון הרופא. זאת אומרת, לפני 600 שנה עוד היה פה רופאים ואחיות, אנחנו סך הכל ממשיכים את השושלת. אז גבירתי מנהלת בית הספר, הגברת לבנה אוגני, ונמצאת איתנו פה גם המנהלת המיתולוגית ומקימת בית הספר לסיעוד, הגברת יעל כהן, שמגיעה לכל טקס, יישר כוח ותודה רבה גם לך. סגל בית הספר שנמצא איתנו פה, תראו לכם, מוסד שמביא את המקימים, זה מוסד שמכבד את עבור. Pasan los días y yo desesperando, tú no contestando, quizás, quizás, quizás. ¡Oh! Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que más tú quieras, hasta cuándo, hasta cuándo. Y pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, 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 quizás.